אנחנו רוצים להמשיך ולהעמיק ולנתח את החלטות הקבינט מהערב באשר לאסטרטגיה מול רצועת עזה, ואומרים שלום לשניים. אלון אביתר, מומחה לזירה הפלסטינית, לשעבר יועץ למתאם פעולות הממשלה בשטחים, ופנחס אינברי, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. ערב טוב לשניכם. נתחיל, פנחס, איתך, בוא תנסה לסכם לנו את המערכה הזו בכמה משפטים, עד כמה שאפשר. תראה, המערכה הזאת שונה מקודמותיה. בעבר חמאס יזם את האירועים כדי להשיג מטרות כאלה או אחרות. הפעם הזאת חמאס נגרר אחרי שני גורמים שאתגרו אותו. אחד זה החברה האזרחית, זה האירועים הבלתי ממשלתיים שהתחילו את כל עניין צעדות השיבה, בניגוד לרצונו של חמאס, ועכשיו הג'יהאד האיסלאמי. וחמאס עכשיו חייב להשליט מרות וסדר ברצועת עזה. כן, אלון, עד כמה באמת חמאס שולט ברצועת עזה? כמה הוא באמת יכול להחזיר איזושהי מרות לתוך הרצועים בכלל? אני חושב שהיכולות, גם השלטוניות, גם הפוליטיות, גם הצבאיות של חמאס, למנוע או להכיל שליטה בתוך הרצועים מלאות, באופן קטגורי, חמאס שולטת שליטה מלאה ברצועת עזה. אני חושב שיש סט של דוגמאות ואירועים לאורך השנה, שנתיים האחרונות, בהן נוכיחה חמאס יכולת שליטה. כל השאלה זה לא אם היא יכולה, אלא אם היא רוצה. עיין ערך, רק לפני שבועיים, ערב יום הנכבה, 50 הרוגים ספרה חמאס מכוחותיה. באותו ערב, כאשר הוחלט על השגת הכוחות, לא נורא כדור אחד אפילו. חמאס השיגה לאחור, שלטה גם בפרימטר. אני חושב שלניסיון העבר, כאשר החמאס... אז איך אתה מסביר את זה שאנחנו מאמצים מהבוקר את הנרטיב לפיו חמאס מ-1 בלילה לא רצה בכלל לשגר רקטות, וסיכל ירי לעבר שטח ישראל, ואני מזכיר, הירי נמשך עד 5 בבוקר, זה דברים שאומרים במערכת הביטחון. אני חושב שמי שיצאה העגלה הזו, הרכבת הזו של הג'יהאד האסלאמי לדרך, אני חושב שהחמאס כבר הצטרפה לעניין והעדיפה, מבחינת האינטרס שלה, ישנם אינטרסים רבים, העדיפה להצטרף על העניין ולהעניק את חסותה לאירוע מאשר לבלום אותו. יש נזקים בבלימה, הם גדולים יותר מאשר ההצטרפות לאירוע. בשורה התחתונה, חמאס מסיימת את הסבב הזה להערכתי עם הישגים טקטיים קטנים, שנוגעים ליוקרה ולכבוד, ומי אמר את המילה הראשונה והאחרונה, וכך שהיא קצת נערה אבק מהזרוע הצבאית וכו' וכו', אבל בטווח הארוך אני חושב שאנחנו בתחילתה, של, הייתי אומר, מלחמת התשה מול רצועת עזה. עוד מעט נגיע למלחמה הזו. פנחס, אני רוצה לשאול אותך, כמי שחוקר את ענייני הציבור והמדינה, מהבוקר מספרים לנו בצבא הגנה לישראל וגם בדרג המדיני, שנתנו כאן הכרעה ברורה וכנו מכות קשות את רצועת עזה, אבל יש מעין תחושה של חמיצות, בעיקר בקרב הציבור, גם שמענו התבטאויות של שרים. איפה אנחנו לא מבינים פה? מה לא מסתדר לנו? תראה, אני חושב שכל הפרמטרים בעזה עכשיו השתנו לעומת העבר. עכשיו, מה שחשוב לחמאס, יותר מכל דבר אחר, להסדיר את החיים הרגילים של העזתים. זה נמצא עכשיו ברמה עליונה. לפיכך אני חושב שחמאס יחנך את, גם את הג'יהאד האסלאמי וגם את החברה האזרחית, על מנת שהוא יוכל להגיע להסדרה עם ישראל. ולא שמנו לב לדבר שהוא תמוה. למה חמאס שרף את כרם שלום, את המסוף של כרם שלום? למה הוא עשה את זה? הוא עשה את זה על מנת לסלק את רמלה מן ההסדרה של עזה. ולמה הוא עשה את זה? כי רמלה היא בעיה בהסדרה. והוא סלק את רמלה על מנת שהוא יוכל ישירות... זה היה הטון האחרון בהסכם הפיוס שאפשר לומר התפוגג לחלוטין, ואתה אומר שבעצם שריפת המעבר כרם הייתה בעיקר להרחיק את מה שנקרא את רמלה יותר מאשר אותה. כן, אחרי שהם ניסו לחסל את חמדאל מאותה סיבה ממש, וזה לא הצליח להם, אז הם שרפו את המסוף. אלון, ננסה להבין פנינו לאן. אתה מדבר על מלחמת התשה מול הרצועה. איראנים, יש להם עדיין השפעה גדולה, גם כמובן מימון, ומסתבר שגם נשק. מול מי אנחנו עכשיו? כן, אני רוצה ככה מעט להנחית את המושג הדמוני הזה, ההשפעה האיראנית וכו'. היא קיימת ללא שום ספק במימון, בשליטה, במדיניות וכו'.
אני לא חושב שהאיראן יחזו את הכל בכל מה שנוגע לרצועת עזה. יש אינטרסים לפעמים תואמים, יש לפעמים אינטרסים מנוגדים. יש חיות פוליטית שהיא עצמאית לפעמים, גם לארגונים בתוך הרצועה, ובוודאי לחמאס שלא מחויבת רק לאיראן. יש שחקנים נוספים על המגרש הזה. אני רוצה לומר בהקשר הזה, נועם, שאני חושב שבסופו של יום, ובין אם מדובר פה מחר ובין אם מדובר פה עוד מספר שבועות, בסוף יש כאן עניין של ירידה הדרגתית בסבב הזה, עד כדי יציבות פחות או יותר, שקט יחסי וחזרת המצב לקדמותו. אני חושב שבסופו של דבר, המרכיבים השליליים שהאיצו את החמאס לצאת למסע האלים הזה, אגב, הוא לא התחיל היום, הוא התחיל בפברואר. כן, ודאי, ודאי. וחמאס קבעה רף של תדירות אלימה על הגדר. יש לנו חזית חדשה, החזית החדשה קוראים לה גדר ההפרדה. לא מתחת לקרקע ולא באוויר, אלא הגדר עצמה. ולצורך העניין, אני חושב שהמרכיבים השלילים הללו, שהניעו את חמאס למסע הזה, להחלטה הזו, הם חוזרים חזרה. אם ובינתם שלא יימצא הסדר טקטי שמשדרג ומשפר את רצועת עזה ובעצם מביא את החמאס להסדרה אזרחית בתוך הרצועה, כן. ונותן לה נשימה כדי שהיא תוכל להתקדם פוליטית הלאה, למעשה אנחנו חוזרים לאותה נקודה, וזו הלכת היסוד. אני רואה שאתה מהנהן בהסכמה, כן. לשם בעצם ישראל צריכה לכוון לאיזשהו מנגנון, אולי אפילו בתיווך המצרים, אולי גם האמריקאים, הסעודים, שעזה תהפוך להיות משהו שאפשר לחיות בה? חד משמעית. חד משמעית. אני חושב שזה מה שחמאס רוצה להשיג, ואם אנחנו נלך לקראת חמאס בנושא הזה, נקבל רגיעה ארוכה לפי דעתי. כן, טוב, זו המשוואה הזאת, היא קיימת כבר שנים על לא, השולחן, לא, לא, לא. אבל מבחינה מדינית היא לא קיימת כאופציה, כי מדינת ישראל דוחה אותה לחלוטין, ובצדק אם יורשה לי. אני חייב לציין, אני לא. מסכים פן חסן, אני רק רוצה כן. להחליט כאן בין סוגריים. אני לא רואה גלגל הצלה משמעותי לרצועת עזה בעת הקרובה, העמדות של השחקנים הנוספים, חוץ מישראל, המצרים, הרשות הפלסטינית, האום וכן הלאה, מוכרות, נתחנו עדק בפורומים שונים בחודשים האחרונים, עוד לפני הסבב האחרון. אני לא רואה כעת איזושהי, מבחינת חמאס, לצורך העניין, אור בקצה המנהרה, כן. בכל מה שנוגע להיבט האזרחי, ולכן להערכתי אנחנו נשאר באותו מצב, רק גרוע יותר. כן, נכנס סיכום שלך. כן, אני שוב רוצה, הנושא של, אני חושב שכל המושגים של הודנה וטדיה, זה כבר עבר זמנם, זה פסה, זה שייך לתקופה אחרת. עכשיו אנחנו מדברים על הסדרת, שלעזתים תהיה אפשרות לחיות חיים רגילים. על זה מדובר. זה מה שחמאס רוצה להשיג, זה לא בשמיים. אני חושב שאפשר להגיע להסדרה כזאת איתו, ואם אנחנו הודות לזה מנתקים סופית את עזה מרמאללה, זה הישג עצום לישראל. טוב, אז הדרך עוד ארוכה לשם, בצד כן. השני כרגע לפחות נדמה, מחשבים מסלול מחדש, אולי גם כאן אצלנו. פנחס סינברי ואלון נטר, תודה רבה לשניכם. תודה.